נמצאים כרגע על השייט בכיוון השוק הצף, 6 בבוקר. זה שוק הדגים, פה יש החודה שבין שוק דגים למים מתוקים למים מרוחים. מים מתוקים פה הם יותר זורים בגלל שלא צריך לצאת לים רחוק של הדוג. הגדולות הן המביאות את התוצרת מהדברים והספינות הקטנות הן קונות מהן ומעבירות את זה אחר כך לעיר. הפרסומת שלהם, הם תוקעים מה יש להם על הספינה, על עמוד הבמבוק, ואז אפשר לראות מה יש להם על המכירה. ספינה של הבטיחים. זה מסעדה קטנה. אני מכינה מרק נודל. הם משתמשים במוץ של האורז בתור חומר בעירה ובאפר אחר כך בתור דשן. אחר כך מהפיתות האלה המכונה הזו חותכת את הנודלס. זה שיפודים של הטרפים.